קהל קדוש, אור עקיבא, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אני רוצה להודות למזמיני הערב, מה השמות של המזמינים? מה השמות? ויטלי ו? אורי. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל מעשי ידיכם, שבעזרת השם תרבו נחת, שפע, ברכה והצלחה. וזכות הרבים תעמוד לכם לעולמי עד אמן ואמן. קהל קדוש, אנחנו עברנו את תשעה באב, אנחנו היום ט"ו באב. כן, אנחנו תמיד, עם ישראל זה עם שעובר מעצבות לשמחה. אנחנו רואים אפילו אצלנו פה במדינה, אני לא יודע כמה מקבלים את זה, זה נכון, לא נכון, אבל זה בעצם כל הגדולה שעליה מדבר דוד המלך בספר תהילים. והוא מביא, תכף נעבור על זה. אבל תראו מה זה עם ישראל. ישבנו, שלושה שבועות היינו בזמנים של בין המצרים. סיימנו את הזמן הזה בתשעה באב. מיד אחרי זה, לא עובר אפילו שבוע ימים, אנחנו כבר חוגגים את ט"ו באב. זאת אומרת, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא תמיד מסדר עם כל העצבות שיש בעולם, עם כל הצער שיש בעולם, עם כל הקושי שאנשים חווים, הקדוש ברוך הוא תמיד אומר, עם כל הקושי והעצבות, אני רוצה שמיד תצא מזה ותתחיל לסמוך ולשמח. שתדעו לכם, גם אנשים, לא משנה מה אתם עוברים, אני אומר את זה בשיעורים שלי תמיד, ואני אומר את זה גם כאן באור עקיבא. אור עקיבא, לא הכל טוב בחיים. אל תשקרו את עצמכם, ולא צריך שישקרו לנו. בחיים לא הכל טוב. אבל יהודי יודע שהכל לטובה. זה לא טוב, אבל זה לטובה. זה קשה, אבל זה לטובה. זה לא פשוט, אבל זה לטובה. זה לא קל לי, אבל זה לטובתי. בחיים כל מה שאדם עובר, גם אם הוא מרגיש שלא טוב, אם הוא יודע ודאות שזה לא טוב, ידע שזה לטובה. כל מה שקורה בחיים האלה, זה לטובה. אז קודם כל יש לדעת, לא משנה מה אדם עובר בחיים, צריך לדעת שהכל קורה לטובה. אין שום דבר לא לטובה. אין דבר כזה לא לטובה. קרה מה שקרה, בסדר, קשה לך, איבדת, אין צדק, פגעו בך, לקחו לך, עשו לך, אתה צודק. זה קשה, אורי, זה לא פשוט, לא פשוט, אחי, אבל זה לטובה. זה קודם כל מושג שבט"ו באב חייב לדעת. הנה, אני רוצה להגיד לכם שיש שמחה אחרי העצב, יש חיים אחרי המוות. אפשר, צריך, חובה לקום ולהמשיך בחיים. גם אם נפלת, גם אם נכשלת, נכון, אתה לא רואה את זה שזה טוב, אתה קשה לך עם זה. אבל זה לטובה. זה קודם כל יסוד אחד ברור, בדוק לכל נער, לכל בחור, לכל אדם בחיים, לכל אמא שיושבת כאן, צעירה שיושבת כאן. קרה מה שקרה, נכון, קרה דבר קשה, עברנו מקרה קשה, לא נעים, נפגענו, לקחו לנו, גנבו לנו, פרצו לנו, אבל זה לטובה. מאיפה לומדים את זה? כל ילד בתלמוד תורה לומד. שרבי עקיבא יצא עם כל משפחתו, לקח איתו את מה שלקח איתו, כולם מכירים את הגמרא הזו, גמרא ידועה מאוד. אבל בסוף מה הוא הבין? בסוף הוא הבין שהנר נכבה כדי שלא יזהו שהם שם. הסוס הלך כדי שלא ככה, והתרנגול לא ככה. איך הוא ראה את זה בהתחלה? אם היה אדם לא מאמין, היה אומר, למה נכבה הנר? היה נלחם, מדליק את הנר. הרי הנר נכבה. למה לא נר? ללמוד תורה. מה, השם לא רוצה שנלמד תורה? השם רוצה שנלמד תורה. אז קח את הנר, תדליק אותו מחדש, לא. אומרת הגמרא, רבי עקיבא לא דליק את הנר. למה? אמר, אם הנר נכבה, השם חיבה. ואם ככה קרה לסוס, השם עשה. ואם ככה קרה לתרנגול, השם עשה. ואם ככה קרה, השם עשה. נכון, זה נראה עכשיו לא טוב, אבל זה לטובה. בחיים זה לטובה. כל בחור שיושב כאן, כל אישה שיושבת כאן, אני לא יודע מה כולנו עוברים פה, כל אחד עובר פה מה שעובר פה, ועוברים פה דברים לא פשוטים, אבל יש לדעת שזה לטובה בחיים. זה קודם כל, יש לדעת את זה. זה, עם זה רציתי לפתוח בט"ו באב את השיעור היקר פה באור עקיבא. דבר שני, קהל קדוש, אני לא יודע כמה מכם פעם ישבו ושאלו את עצמם את השאלה הפשוטה הזו שכל אחד צריך לשאול כאן. כל יהודי שנמצא כאן צריך לשאול פה את זה. ואני מקווה מאוד שאתם אחרי השיעור הזה תשאלו את עצמכם את השאלה הזו. האם הקדוש ברוך הוא שמח במה שאני עושה, כן או לא?
אני לא יודע אם כמה מכם דנו בדבר הזה, צביקה האהוב שלי, לוי היקר, אני לא יודע אם כמה מכם, אני לא יודע כמה מכם שואלים את השאלה הזאת, האם הקדוש ברוך הוא שמח במה שעכשיו אני עושה? עכשיו אדם עשה משהו. שאל את עצמך שאלה, האם הקדוש ברוך הוא שמח בזה? כן או לא? עכשיו הלכתי לאיזה מקום, האם הקדוש ברוך הוא שמח במקום שהלכתי אליו? כן או לא? נסעתי לאיזה מקום, האם הקדוש ברוך הוא שמח לאן שנסעתי? כן או לא? ישבתי איפה שישבתי, האם הקדוש ברוך הוא שמח איפה שישבתי? כן או לא? מי פה חי ככה? ככה כותב רבנו בחיה בן פקודה. אומר, מי זה עבד השם? מי זה אוהב השם? מי זה יכול לשים על עצמו מגן דוד בגדול? לא, לא, לא תליון, אלא מגן דוד בתוך הלב שלו. מי זה? מי זה האדם שיכול לשים מגן דוד להגיד, אני יהודי? מי זה האדם שיכול לקחת את המנורה, להחזיק אותה, להגיד, אני מת על המנורה הזאת? מי זה האדם שיכול להחזיק את הספר התורה, לחבק אותו ולהגיד, אני והספר הזה אחד? מי זה אותו בן אדם? שואלים רבותינו, מי אותו האיש החפץ חיים? מי אותו אדם שרוצה לחיות חיים נכונים? מי אותו אדם? צריך לבדוק את עצמו. שאלה אחת, כך אומר רבנו בחיה, האם קודשה בריחו? האם זה שברא אותי שמח במה שאני עושה? האם יש לקדוש ברוך הוא שמחה במה שאני עושה עכשיו? הרי אנחנו בידיים של הקדוש ברוך הוא. כולנו פה בסוף, הוא נתן אותנו והוא ייקח אותנו. שנאמר, השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך. השם בסוף לוקח. השאלה היא כזאת, עד שהלכנו, האם חיינו בשאלה הזאת היום יומית? השם אוהב את מה שאני עושה? כן או לא? השם שמח במה שאני עושה? כן או לא? האם עכשיו אני עושה את הכי טוב למען הקדוש ברוך הוא? כן או לא? האם התנהגתי כמו שהשם אוהב שאני מתנהג? כן או לא? זו השאלה שהיום בשיעור הזה נדון עליה. יש פה בחורים צעירים, חבר'ה שבתחילת החיים, יש פה אנשים שקצת בהמשך החיים, יש פה אנשים שכבר באמצע החיים. שאלנו פעם את עצמנו שאלה, בסדר אני עושה, בסדר אני יוצא, בסדר אני אוכל, בסדר אני שותה, בסדר אני יושב, בסדר אני מדבר. האם הקדוש ברוך הוא שמח במה שעשיתי? כן או לא? זו השאלה של השיעור. אז מישהו יגיד לי, רגע, מאיפה אתה יודע מה השם אוהב? מי אמר שזה מה שהשם אוהב? מי אמר שאת זה השם אוהב שנעשה? יש תורה. יש לנו ספר תורה. ספר חוקים לכל אדם. שם כתוב, מותר, אסור, צריך, לא צריך, אפשר, אי אפשר. אספר לך משהו. אספר לך משהו. אני והאבישי המתוק, החם של הבת שלי, במשך כמה חודשים התווכחנו הרבה בטלפון. אספר לך משהו. התווכחנו לא מעט, לא פעם ולא פעמיים ויכוחים. ויכוח, רודף ויכוח, רודף ויכוח ועוד ויכוח. לא יכול להסביר לך, פשוט נושא מסוים שלא הסכמנו עליו והתווכחנו. עד כדי כך שהוא אמר לי, אם אתה לא תסכים איתי, אני ואתה נריב, לא נדבר. ורבנו. רבנו ולא דיברנו. לא דיברנו. לא דיברנו כמה ימים, אחר כך דיברנו עוד פעם ועוד פעם ויכוח. ועוד פעם התווכחנו על זה ולא הסתדרנו ושוב לא דיברנו ורבנו על זה. ברוך השם, בסוף לא הייתה לי ברירה, אני קיבלתי את זה. על מה היה הוויכוח? מי יישב סנדק? אני אמרתי אתה תישב, הוא אמר אתה תישב. אני אמרתי אתה תישב, הוא אמר אתה תישב. אני אמרתי לו, אתה יושב, הוא אמר, לא, אתה יושב. אמרתי לו, לא, אצלנו נהוג, אבא של החתן יושב. אהבתם את הוויכוח. ראית? הם כבר אמרו, וואי, הרב רונן רב עם אנשים. זה היה הוויכוח. אני אמרתי לו, אתה יושב, אמר לי, לא, אתה יושב. אני אמרתי לו, לא, רק אתה תשב, אתה תשב. לא, אני לא רואה, אמרתי, גם אני לא רואה. אמר לי, אני אריב איתך, אמרתי, תריב איתי. נו, בסדר, מה... אני לא אדבר איתך. אמרתי, בסדר, לא אדבר איתך, תשב סנדק. אומרת, לא דיברנו כמה ימים, חזרנו, דיברנו שוב. עד שבסוף הוא שכנע אותי והתחנן אליי וביקש ממני, ולא הייתה לי ברירה, חיבדתי. באמת, איך נגמר הוויכוח הזה? שאמרתי לו, תראה, בתנאי אחד, שבילד הבא, הבן הבא שיוולד, אתה יושב סנדק. אמר לי, קודם כל, תשב, אחרי זה נגיע לתנאי הבא. חבר'ה, אני אשאל אתכם שאלה, הקדוש ברוך הוא אוהב את זה? תענו לי. ויכוח שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, כן או לא? למה כן? תענה לי צדיק, אתה אמרת כן? למה כן? אתה שמסתובב לקרוא לה כן, כן חיים שלי, אתה. לשם שמיים. לוי, אתה אומר שם לשם שמיים? ואתה מה אומר אתה? ויכוח לשם מצווה, לענג
לא, עזוב, עזוב. יש עניין לשבת סנדק? יש עניין. זה כבוד גדול להיות סנדק? כבוד גדול. יש עניין בלכבד אדם להיות סנדק? יש עניין. למה הקדוש ברוך הוא אוהב את הוויכוח הזה? הרי זה ויכוח. למה השם כן אוהב את הוויכוח הזה? מה הסיבה? השם אוהב ויכוח? השם אוהב ויכוח? לא. למה את הוויכוח הזה השם אוהב? כי כל אחד יראה שאין לו גאווה. אין לו גאווה. תראו, אתם עונים את התשובות. אתם עונים את התשובות. צדיקים, אתם עונים את התשובות. לא אני, אתם עונים. אתם מה אומרים? שבר את הגאווה. זאת אומרת, איפה כתוב שצריך לשבור את הגאווה? בתורה. השם רוצה שנשבר את המידה הרעה הזאת. זאת אומרת, שאם אנחנו מתווכחים בשביל לכבד אחד את השני, השם אוהב את זה. אם אנחנו מתבטלים אחד לשני ומבטרים אחד לשני, השם אוהב את זה. סימן שמה לומדים? לומדים שהקדוש ברוך הוא ציווה עלינו דברים, שאם נקיים אותם, השם אוהב אותם. זאת אומרת, אפשר להתווכח, יש ויכוחים שהשם אוהב אותם. כשאתה מתווכח, הוא שמח מזה. פה השם שמח מזה. אני אתן לכם עוד דוגמה בחיים, בסדר? אני אשאל אתכם שאלה. האם יש מפסיד מאדם שמפרגן לאחרים? כן או לא? לא? יש מפסיד ממפרגן? רק להרוויח. אדם שמפרגן לאחרים רק מרוויח. מאיפה יודעים? רחל אמנו, צדיק אתה. נכון. רחל פרגנה ללאה? מה הרוויחה? יצאו לבנים צדיקים, נכון. אבל מה הרוויחה יותר? עולם הבא, נכון. מה עוד? רחל אמנו, כמה ילדים היו לה? כן? מי הם? יוסף ובנימין. כמה נגזר עליה מבריאת העולם שיהיו לו ילדים? 12. אפס. רחל הייתה צריכה להיות חסוכת בנים. רחל הייתה צריכה להגיע לעולם ולהגיע למצב שהיא לא תהיה אמא. היא תהיה אישה, אבל לא אמא. ויתרה רחל וזכתה להיות אמא לשני בנים. הקדוש ברוך הוא אוהב ויתור? אוהב ויתור. מוותרנות יוצא טוב? יוצא טוב. הלאה, עוד דוגמה אני אתן לכם מהחיים. איך? יפה מאוד. אני אתן לכם עוד דוגמה. אז תראו, ראינו שיש ויכוח שהשם אוהב. יש ותרנות שהשם אוהב. אם עכשיו בן אדם אומר לי, בוא נעזור למישהו, ואני אומר לו, בוא נוותר. האם השם אוהב את הוויתור הזה? בוא נרים למישהו מקרר. רוצים לקחת לו 200 שקל הרמה עד הבית. בוא נעשה את זה אני ואתה, נחסוך לו 200 שקל. בוא נעשה למענו. בוא נוותר על עצמנו, כן? בוא נוותר על הכוח שלנו. בוא נוותר על ה-20 דקות הקרובות על הכבי גב, ובוא נעלה לו. השם אוהב את זה, כן או לא? האם השם אוהב את הוויתור הזה, כן או לא? אוקיי, ואם עכשיו, יש לי, שמור שאלה שנשאלתי, אני לא זוכר באיזה מקום זה היה. בת ים, הייתי באיזה גג בבת ים. צדיקה אחת שכבר שנים, כמו הילדה שלי, הזמינה אותי לשיעור בלי אבא. צדיקה לפני שבוע, צדיקה אמיתית, אני אגיד את השם שלה, קורל, הזמינה אותי לשיעור אצלה בבית בגג. הייתה מישהי בצד של אנשים ושאלה אותי שאלה. דיברתי על איזה שיעור מוסר, שדיברתי נושא. מישהי אמרה לי, הרב, יש לי מישהי שחייבת לי 3,000 שקל. לא מחזירה לי. ללכת, להגיד לה, מה לעשות? לוותר לה, לא לוותר לה, מה לעשות? עכשיו יש לי שאלה. כתוב לווה רשע ולא ישלם. אדם לקח חוב, צריך להחזיר. צריך להחזיר. אני שאלתי את השאלה כזאת, יש לה להחזיר או לא? אמרה לי, לא נראה לי. אמרתי לה, אז מה את חושבת שנכון לעשות? אמרה לי, תגיד לי אתה. אני הצעתי לה לוותר. וגם אם לא לוותר, לפחות לוותר על זה שהיא תחזיר לך, ואם יום אחד תבוא תיתן לך, קחי בחזרה. אבל אם לא, תוותרי. האם הלוותר הזה טוב או לא טוב? טוב. מי אמר שטוב? רבותיי, אתם הבנתם על מה אני מדבר היום פה? האם הקדוש ברוך הוא אוהב את מה שאני עושה? בחיים צריך להיות עם ראייה. אני עושה משהו, השם אוהב את מה שאני עושה או שהוא לא אוהב את מה שאני עושה? האם הוא איתי במה שעשיתי או שהשטן איתי במה שעשיתי? מי איתי? השם איתי או השטן איתי?
עכשיו אני עושה איזה מעשה ואני רואה הצלחה. מי אמר שהקדוש ברוך הוא אוהב את זה? עכשיו אני עושה משהו והקדוש ברוך הוא מעלה אותי. מי אמר שהשם אוהב את זה? עכשיו עשיתי משהו והקדוש ברוך הוא כביכול, איתי, מראה לי הצלחה, שפע, כסף, מה, הכל מתפתח, פותח עוד, זכיינות. מי אמר שהשם אוהב את זה? זה שאתה מתפתח ועולה, מי אמר שהשם אוהב את זה? השאלה אחת אחרי השיעור הזה, שנדע לדעת, שנבין, האם השם אוהב את מה שאני עושה, כן או לא? וזה לא נמדד בהצלחה כמה הצלחת, זה נמדד כמה ברכה הייתה לך, זה נמדד כמה אתה עבד השם אמיתי, שגם אם אתה הולך לבכות על מה שעשית, לפחות השם צוחק מזה, השם שמח מזה. רבותיי, אוי לנו, אם נהיה מאלה שעושים ההפך ממה שהשם רוצה. ועל זה אמרה הגמרא, שבחרו תלמידי חכמים, ושחק רבי עקיבא, שראה שועל יוצא מקודש הקודשים. מה אתה משחק, עקיבא? למה אתה צוחק? אם אני רואה שועל יוצא מהקודש, אז אני יודע שהגיע זמן משיח. הגיע זמן גאולת ישראל. אבל אנחנו בוכים, עקיבא. רבנו, אנחנו בוכים. איך יכול להיות שאדם נכנס לקודש כזה תמה? מלאך נכנס להר הבית. מלאך נשרף בכניסה. יכול להיות שאדם ייכנס לקודש ויעשה כזה תומה ויצליח ועוד יחייך? אומרת הגמרא, ביום שתראה שועל יוצא מקודש הקודשים, דע לך שמשיח צדקנו ממהר לגאול אותנו. תשעה באב האחרון, תשפ"ג, יצא שועל מקודש הקודשים. בתשפ"ג, תשעה באב השנה, צילמו שועל יוצא מהקודש. אומרת הגמרא, כשיראו ישראל שועל יוצא מקודש הקודשים, הלכו להכין בגדיהם לבוא יבוא ביום הזה שהקדוש ברוך הוא מגיע. מה זה להכין בגדים? מה, לשים גדים לבנים? לא. בכל עת יהיו בגדיך לבנים. מה זה אומר? המידות של הבן אדם יהיו מידות טהורות וטובות. אם אתה תהיה בעל מידות טובות, אני גואל אותך. אם אתה תהיה רחמן ובטרן, אני גואל אותך. אם אתה תהיה עם מידות לבנות טהורות, אם הלב שלך יהיה טהור, אני גואל אותך. זה שאתה לבוש כמו חסיד ויש לך פאות ויש לך כיסוי ראש, ואת רמאית, שקרנית, שחקנית, לא אמיתית, אני לא אגאל אותך. את גואל נפש. אני לא גואל. אני גואל מהגואל, לא גואל גואל. אני גואל מהגואל. את הגואל אני לא גואל. מהגואל נפש אני גואל אתכם. אבל את הגואל נפש אני לא גואל. הם יישארו גואל נפש. למה? אנחנו בדור ששועל יוצא מקודש הקודשים. מה זה שועל בקודש הקודשים? רבותיי, מה זה שועל? שועל זה דבר תמה או טהור? כן? שועל זה דבר שהוא מלא בתומה או בקדושה? רבותיי, יש דבר שנקרא קודש, ויש דבר שנקרא קודש קודשים. הר הבית זה קודש הקודשים של ישראל, של ירושלים. הר הבית. כן? מקום הקודש. ויש גם חיות שהן טמאות. מכל החיות הטמאות יש את הטמא שבטמאים, זה השועל. לכן שרוצים לקרוא לאדם בשם של נוכל או טמא, אז מה אומרים לו? ישועל. לא אומרים לו יאריה, יסוס, ישימפנזה. אומרים לו ישועל. כי שועל זה הטמא שבטמאים. עכשיו תסבירו לי, איך יכול להיות שהטמא שבטמאים יוצא מקודש הקודשים? יש הסבר לזה? מה ההסבר? צדיקים, יאללה. למה רבי עקיבא, נכון, זה אנטיתזה, זה ההפך הגמור. למה רבי עקיבא צוחק? פשט הסברתי את זה במודיעין. רבי עקיבא אומר, אם ראינו טמא שבטמאים יוצא מקודש הקודשים, סימן שיש פה גאולה. אז רבי עקיבא שמח, המטרה של עם ישראל זה חכות לגאולה. זה אחד מ-13 עיקרים. אתה חיכית, ציפית לזה? אתה האמנת שזה יגיע? אתה היית חלק מהציפייה הזאת? אתה חיכית לו בכל יום שיבוא? אם לא, למה אתה יהודי? במה אתה נבחן יהודי? יהודי צריך להיות זה שמקרב את הגאולה. אתם בברכה שלכם שמברכים, בכל ברכה. מה מברכים אנחנו? ברכת המזון, מה אתם אומרים? בונה ירושלים. אנחנו בונה ירושלים? אנחנו יבנה ירושלים. אנחנו נבנה ירושלים. למה בונה ירושלים?
כי בכל מצווה שאתה עושה, בכל תפילה שאתה מתפלל, בכל מעשה טוב שאתה עושה, בכל משהו שאתה עושה שהשם אוהב, אתה בגדר בונה ירושלים. אתה בונה. אתה הבונה. אתה עכשיו הבונה של ירושלים. איך? בתורה שלך. לכן כתוב בונה ירושלים. כי אנחנו בונים. איך? במעשים הטובים. עכשיו, אני אמרתי לכם מקודם שאלה. האם השם אוהב את מה שאני עושה? כן או לא? רבי עקיבא בא למתנו, אם אנחנו עושים טוב או לא. שועל יוצא מקודש הקודשים. אם הוא יוצא, מה זה אומר? שהוא קדוש או לא? כן או לא? אמרנו, מלאך נשרף בכניסה. שועל נכנס ויוצא. אז זה שהוא יצא, זה אומר שהוא בסדר או לא? הוא התקדש? הוא קדוש? אבל הוא יצא. הנבואה התגשמה, נכון. השאלה היא, האם השועל הזה עשה נכון או לא? הרי בא, אני בא, ויטלי, תקשיב מותק. אורי, תקשיב. אני באתי לבן אדם, לא משנה מה השם שלו. באתי ואמרתי לו, תקשיב צדיק, מה שאתה עושה זה אסור בתכלית. בסדר, לצורך אני אגיד לך, הוא מוכר סמים. אמרתי לו, מה שאתה עושה אסור. אתה תשלם על זה ביוקר. אומר לי, אבל איך אתה אומר את זה? תראה איך השם מצליח אותי. כמה אנשים תפסו ואותי לא. תראה, יותר מזה. הוא אומר לי, המתוק הזה, בן פורד יוסף יצא לו עשן מהאוזניים. הוא אומר לי, תראה, גם הרבה אנשים נשמע, יש לך את החומר הכי טוב. משבחים אותי. הוא אומר לי, גם יותר מזה, רבנו, אני גם מרגיש שהשם תמיד מוסיף לי עוד לקוחות חדשים, טובים. באמת, הרב, אני גם יותר מזה, רבנו, אני גם נותן חומש. כמה אנשים פה בפלוני, במקום שאני גר בו? רבנים, אברכים. אומרים לי, תודה, השם יברך אותך, תמשיך לעשות חיל. אתה יודע כמה אני מחזיק אנשים, סלם מזון, רבנו. השם אוהב את מה שאני עושה, אני אומר לך, הרב. איך אני יודע אם השם אוהב את מה שהוא עושה או לא? הנה, אומר לך ראיה, אני מתפתח, אני גודל, אני מצליח, אני גם עוזר, אני תורם. ואני אומר לו, אתה שועל שיוצא מקודש הקודשים. האם הוא צודק או אני צודק? מה הראיה שאני צודק? מי אמר את זה? יפה מאוד, צדיק. יפה מאוד. יפה מאוד. אומר רבנו בחיה, היזהרו לא מהרשעים. היזהרו מאלה שמשחקים אותה צדיקים. לא היזהרו מאלה שכביכול לא הולך להם. היזהרו מאלה שהולך להם. כי השעה משחקת להם. פשט הדברים. זה שעכשיו הולך לך, זה לא אומר שאתה צודק במה שאתה עושה. איך אני יודע? כי מי שפוגע בעם ישראל, מי שפוגע בקדושת ישראל, מי שפוגע בצדקותם של ישראל, מי שפוגע בבריאותם של ישראל, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אוהב את זה. אין מושג כזה בחיים. רבותיי, אני אספר לכם משהו שאני לא יודע כמה מכם יודעים. מי זה היה הרב עובדיה? אני לא ידעתי מי זה היה הרב עובדיה. אני לא זכיתי להיות אצלו בחיי. אבל הרב עובדיה ידע מה השם אוהב, ידע מה השם רוצה. אורי, תקשיב. ויטלי, תקשיב. הייתה גברת אחת חזרה בתשובה שנה. היא בחזרה בתשובה שלה חזרה ממש חזק. ממש בכל הכוח, פול גז. לוי, תקשיב, אהוב שלי. אתה והבחור מחריש, תקשיב. צביקה, תקשיב, חיים שלי. יום אחד יצא לשידוחים, נתפס בשידוחים. ברוך השם. התחתנה. זכתה, התעברה. מהרגע שהתחתנה עד שהתעברה, עברו עוד שנים שהיא חזרה בתשובה יותר חזק. נולד לבן. מה עושים לבן חוץ מברית? פדיון הבן. כן, מטבעות כסף, קונים את הבן, שואל אותו הכהן, מה אתה מעדיף? את הכסף, את הבן שלך. כן, זה בכלל שיעור בפני עצמו.
מה אתה מעדיף, את הבן שלך או כסף? זה שיעור בפני עצמו. אני מכין שיעור היום, היום התחלתי להכין שיעור. הקדוש ברוך הוא יזכה אותי להביא אותו לידי גימור. הרי מה כל העניין של פדיון הבן? לתת לבן לזכור כל חייו ולאבא לדעת כל ימי חייו, מה הייתה העדפה שלו? הבן שלי או כסף? לכולם פה ברור, לכולם מה ברור פה? הבן. מאידך גיסא, מצד שני, ראיתי הרבה בנים שבאים בוכים לי שאבא מכר אותנו, ואבא זרק אותנו, ואבא העדיף כסף, ואבא, אח. זה לא שיעור שלי היום, אבל זה שיעור מתוק שאני מכין אותו. אני מכיר הרבה אנשים, יצא לי לראות אנשים בחיים. הנה עכשיו אני עובר סיפור עם מישהו שהוא קרוב אליי, שהוא אמר לי, הרב רונן, אם עד היום לא שמעת על תקדים שאמא תובעת בן, הנה אני מודיע לך, אמא שלי הולכת לתבוע אותי בבית משפט. לא יכול להגיד לכם מאיפה, הבן אדם הזה מאוד מקורב אליי. אמר לי, אם עד היום לא שמעת סיפור מזעזע של, אתה מדבר על אמא, אמא, איזה אמא, מי זאת אמא? הנה כך, סקופ. אמא שלי הולכת לתבוע אותי בבית משפט. למה? כי אני לא מסכים לה לתבוע את אבא שלי בבית משפט. אתם חושבים שמובן מאליו שהיום אני מעדיף את הבן על הכסף? קח את הכסף, תביא את הבן. אני אומר לכם שהגענו לדור, זה אחד מסימני הדור. אחד מסימני הדור. שהורים יהיו מעדיפים המון ולא את הילדים. זה אחד אם הייתם אומרים לפני איזה 10 שנים, 20 שנה, במיוחד החבר'ה שלנו, אנחנו בידה שלנו, אצלנו זה הכל עד הילדים שלי. תעשה מה שאתה רוצה, אל תיגע לי בילדים. תיגע בילדים... דסוידניה. הכל אל תיגע לי בילדים. אמת? כל המבוגרות שיושבות כאן. אני אספר לכם, אני אגיד לכם, אני קצת חם לי מדי, אז אני קצת מתרגש מדי. יצאתי עכשיו מבית שען, צביקה כפרה עליו, צביקה המתוק היה איתי. ביציאה שלי, הרוב הקהל היה אנשים מבוגרים. אני מעריך, צביקה פלוס מינוס 50 ו-60 ו, נכון? היו בני 70 ו. אני אומר לכם, אני בחיים שלי קיבלתי לא מעט מחמאות, אבל לכל מחמאות, לכל מחמאה הייתה סיבה שזכרתי אותה. אבל היום קיבלתי מחמאה ממישהו שאני לא הלכתי לאוטו, אני ריחפתי עד האוטו מהשמחה שמה ששמעתי. אז איש מבוגר אמר לי, אני שומע אותך הרבה. אומר לי, הרבה הרבה הרבה. אני אומר לבן שלי, לנכד שלי להדליק אותך במסך. שידליק לי, אני רוצה לראות את רונן. אמרתי לו, תודה רבה. הוא אומר לי, לא, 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 תודה לך. הוא אומר, אני רואה היום איך הילדים, איך הנכדים שלי מתנהגים, הדור שלהם איך מתנהג. ואני רוצה להגיד לך, תודה שיש כמוך. שאתה עדיין מדבר על איך צריך, לא, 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 לא. על איך צריך להתנהג. אני מודה לך שאתה עדיין מדבר על איך אנחנו היינו מתנהגים, ואיך צריך להתנהג. זו הייתה מחמאה גדולה בשבילי. אני רוצה להגיד לכם, אחד מסימני הדור האחרון, זה שהורים יכולים למכור את הילדים שלהם בשביל כסף. הכהן שואל את האבא, מה, הכסף או את הבן? מה זה? ברור הבן. אומרת הגמרא, יבוא דור, שאימהות יבשלו בשר ילדיהן. אמא תהיה מוכנה לוותר על ילדים, תן לי את העושר שלי, תן לי את הכסף שלי. עד כדי כך, וזה הדור שלנו. רבותיי, אתם אומרים וואי, וואי, איי, וואי. אני ישבתי עם זוג, הקדוש ברוך הוא עדי. ישבתי עם זוג, התחננתי אליה, אל תתגרשי. יש לך בעל טוב. אמרה לי, אני התחתנתי בגיל 17 וחצי. אני התחתנתי מוקדם, עשיתי טעות. אמרתי לה, איך את אומרת את זה? אומרת, אני הבאתי 3 ילדים, הקדשתי להם את החיים שלי. אני היום בת 43 והגעתי למסקנה, החיים שלי רק הולכים ונגמרים. הכוח שלי הולך ונגמר. אני 26 שנה הקדשתי להם. הגיע הזמן שאני אקדיש גם לעצמי. אתה תגידי, את נורמלית? לאן תלכי? אומרת, יש הרבה לאן ללכת. אמרתי לה, אבל מה עם הילדים? עשיתי, גידלתי, די.
הגדולה שלי בת 25, הקטן שלי בן 22, ויש לי עוד אחד בן 19. עכשיו מתגייס לצבא, אמרה לי, אני עשיתי יותר מדי, ויש לך בעל טוב. בסדר. איזה דוגמה היא אמרה לי. היא אמרה לי, העולם יפה, יש לו מלא צבעים, מלא צורות. אני הולכת לירקן. אז יש את הבננה הצהובה, יש את התפוח ירוק, יש גם תפוח אדום. למה שאני איתם רק פרי אחד, שיש מלא פירות יפים? ואני מסתכל על הבעל, שמדי ויטליק. ואני אומר לעצמי, תגיד לי, איך אתה שומע את זה, ואתה עדיין רוצה שלום בית? אמרתי לה, אבל מה עם הילדים? אמרתי, אני גידלתי, נתתי הכל. עכשיו זה הגיע הזמן שלי. ואם הייתי חכמה לפני, הייתי עושה את הצד הזה לפני. והייתי מתחתנת בגיל 40. הייתי נהנית ואז מתחתנת. ואני אומר, אני מקווה שזה דעת יחיד. שלא, אין עוד הרבה מפגרות כמוך. ולצערי, שסיפרתי את זה לכמה מקורבים שלי, אז אמרו לי ש... אולי היא לקחה את זה קיצוני, תפוחים, בננות, אגסים. אבל הרבה אנשים חיים ככה היום. בלי לשים לב, הם מוותרים על הילדים ורוצים את הכסף. אמא שאומרת לי, לא אכפת לי איפה הם יגורו, אני רוצה שלי יהיה בית. אני רוצה שלי יהיה את המקום שלי. הם יסתדרו, הם צעירים, אני צריכה לבטח את עצמי. אם אין אני לי, מי לי? זה מכרת את הילדים תמורת כסף. אני מכיר הורים, ורוב ההורים, כמעט כולם, הוא מוכן לגור במלונה בשביל שהבן שלו יחיה בבית נאה. הוא מוכן לגור בצריף של סוסים, בחוות סוסים עם קש, כדי שלבן שלו ולבת שלו יהיה. הוא מוכן לעבוד 4 עבודות, 5 עבודות, כדי שלבן שלו יהיה עוד טיפה יותר מה שיש. הורים זה לא אנשים שהביאו ילדים. תזכרו את זה. הורים זה אנשים שלא הביאו את הילדים לעולם. תדעו את זה. הורים זה מי שחינכו את הילדים האלה. זה מי שהקדישו להם זמן, שיחות, אהבה, חום, נתינה. דאגו להם, חיממו אותם. זה הורים. אבא זה לא הבאתי כמה דקות וזהו. אבא זה... אני שומר עליך, אני דואג לך, אני מפרנס אותך, אני מייעץ לך, אני חבר שלך, אני קונה לך, אני מוכן לחיות למענך, אני מוכן למות למענך, זה אבא. ואם אתה לא כזה אבא, אתה אבא שמכרת את הילדים שלך. אולי עשית פדיון הבן, אבל כנראה אתה הצטערת על הכסף שנתת לכהן. אתה רוצה את הכסף בחזרה. אמא אמיתית זה... לא אחת שמתרחקת מהילד שיש לו חום או וירוס. היא לוקחת את הגוף שלה ועוטפת את הבן שלה בגוף ואומרת לשם, תעביר את הווירוס אליי שהוא לא יבכה. זו אמא. לא אומרת, אמא נתקרב אליו, אני אסתכן, יש לי מחר עבודה. זה לא אמא. קוראים לה אמא כי היא הייתה בחדר יולדות. אבל אמא אמיתית זה לא אחת שרק הייתה בחדר יולדות. זה אחת שמוכנה לחיות כל יום את הילדים שלה. לחיות ולמות למענם. הגענו לדור שאנחנו מוכנים למכור את הילדים שלנו בשביל קצת כסף. אני רוצה ליהנות. אז תהייני, קחי את בעלך. לא, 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 אני רוצה ליהנות. היה לי ויכוח לפני שבוע. אז אחרי הוויכוח הזה התקשרה אליי צדקת אחת מרחובות, שרית הצדיקה. ואני אמרתי לה, הייתי בסערת רגשות, והיא אחת מהצדיקות שבאמת בן פורת יוסף עליה. אמרתי לה, שרית, את אימא לילדים, אני יכול לשאול אותך שאלה, צדיקה? אני יכול לשאול, אני קצת אחרי סערת רגשות, אני רוצה שמישהו ירגיע אותי, מקווה שאת האדם הנכון. תעני לי, אני אקבל כל תשובה מחולה, אני לא בסדר, אני אתקן את עצמי, תגידי לי. אמרה לי, מה, הרב, למה אתה ככה? מה יש? אמרתי לה, אני מכיר איזה הורים שיש להם ילדים. והאימא דיברה איתי עכשיו, אומרת לי, לא, אני רוצה גם, רוצה לנסוע לבד, רוצה לנסוע עם חברות, רוצה לנסוע עם בעלי, למה כל דבר לדחוף את הילדים?
והוא אבא מצד שני אומר, לא, אני לא יכול בני ילדים, אני לא רוצה לראות עולם והם לא יראו, אני רוצה לראות את העולם הילדים שלי. אני לא רוצה לראות משהו והם יפספסו. הוא אומר, אני דיברתי איתו, הוא אומר לי, הרב, כל פעם שנסע לאיזה מקום והם לא היו שם, אני בוכה. אני לא יכול לחשוב על זה שאני ראיתי והם לא. אני אכלתי והם לא. וואי, איזה מסעדת אימא, ישר עולה לי בראש הילדים שלי. אז מה היא אומרת לי החצופה בטלפון? נו, לא מגזים. נו, זה לא נראה לך מוגזם? לא נראה לך אובססיבי? לא נראה לך שהוא לא נורמלי? מה עם חיי זוגיות? מה עם רלות? מה? אני רוצה שיקח אותי, שיקח אותי, שיקח... אמרת שיקח אותך כבר. הנה אני אומר לכם פה, אני אומר לכם. אני לא מתבייש ממכם. בחיים לא יצאתי טיול משפחתי בלי הילדים שלי. אין דבר כזה ללכת לטייל בלי ילדים. אני לא מכיר מושג כזה. אין דבר כזה בלי ילדים. מה זה בלי ילדים? ואם נסעתי לעבודה ל3-4 ימים והייתי שם וראיתי מקום יפה, אווירה טובה, אוכל טוב, נופים יפים, קברי צדיקים, בכיתי בלילה שהילדים שלי לא הייתי, אני מביא אותם פעם הבאה. אני עושה כל מביא אותם. לא היה מקום בעולם שהייתי ולא לקחתי אותם איתי. אין דבר כזה. מה, אני מוכר את עצמי בשביל מה? מוכרים ילדים? קהל קדוש. אדם צריך לדעת. מושג יד ביהדות. האם השם אוהב את מה שאני עושה? האם השם שמח במה שאני עושה? נו, אז מה אם אתה מצליח? מי אמר שזה מדד לברכה? שלא נהיה שואלים שיוצאים מהקודש. אז יש לך בטיקטוק 1,000,000 עוקבים, נו, ויש לך באינסטגרם 500,000 עוקבים ועוקבות ועקבים ועקבות, נו, השם אוהב את זה? השם אוהב שכולם מסתכלים על הפרצוף שלך כל יום, הולכת ברחוב, צלמת עצמה. השם אוהב את זה? מלא בעלך אוהב את זה, משהו אחר. אם בעלך אוהב את זה, השם אוהב את זה. אבל רק שבעלך רואה את זה ואוהב את זה. אבל כל העולם רואה אותך, השם אוהב את זה. אבל מה, הרב, אם הוא לא אוהב את זה, למה יש לי 1,000,000 עוקבים? איך הוא מצליח אותי? זה לא, זה השואל. זה השואל. אומרת הגמרא, אנחנו בדור שהשואלים יוצאים מהקודש ושמחים. מה, השם אוהב שרואים את הפרצוף שלך? זמרת מתחילה, מרגישה, הקדוש ברוך הוא איתי. למה? הגעתי לפה והגעתי לשם ואני מרגישה מבורך. מי אמר שהשם אוהב את זה? מי אמר שהשם אוהב את מה שאת עושה? אדם צריך לבדוק, אומרים ספרי המוסר, יבדוק אדם עצמו ויפשפש במעשיו. האם קודשה בריך הוא אוהב את מעשיי? אני השם אוהב את מה שאני עושה? הוא אוהב את זה? בסדר, אתה לא אוהב את זה אולי. אולי החבר שלך לא אוהב את זה. השם אוהב את מה שאני עושה? הוא שמח בי? אני עכשיו באתי, ביקשתי סליחה למישהו, הצטערתי. כולם אמרו לי, איזה סמרטוט אתה, למה אתה מצטער? מה, אתה שפן, אתה שפן, מה, אתה שפן, אתה פחדן. אתה לא גבר. טוב, אני לא אגיד סליחה, אני לא חוזר בי. כדי שהם יאהבו את זה. השם אוהב את זה? השם אוהב שביקשתי סליחה, שאמרתי אני מצטער, טעיתי? צדקה ממני. יהודה אמר, טעיתי! מה, השם אמר לו, אם טעית, לפח? לא, מה שאמר? אתה אומר שטעית? אתה מודה שטעית? עד כדי כך, יהודה, אתה מוכן להגיד טעות בידי נפלה? אני... אבא, טעיתי? כל העולם ידע, יהודה, אני טעיתי. אומר השם, עד כדי כך אתה מוכן להשפיל את עצמך? אומר יהודה, המדרש אומר כן, אבא. אתה אמרת, אם טועים צריך להגיד טעיתי. אתה אמרת בתורה שלך שאם אדם טעה, מודה ועוזב, ירוחם. אבא, אני רוצה שתרחם עליי. אמר, למי אתה עושה את זה? למען מי? למען שאבא, תרחם עליי. כי אתה ציווית שאם מודים על טעות שעושים ועוזבים את הטעות, אתה מהמרחמים. אבא, טעיתי, תרחם עליי. אמר לו, אתה קיימת את שלי? אני אקיים את שלך. אני לא רק ארחם עליך. אני עד כדי כך ארחם עליך שאת כל ישראל אני אקרא בשמך. כולם פה נקראים יהודים. על שם יהודה. אתה ראיה שאני אוהב את זה.
אתם חבר'ה צעירים פה, אור עקיבא. אתה מתלבש כמו שאתה מתלבש, השם אוהב את זה? את מתלבשת כמו שאת משתלבשת, אתה השם אוהב את זה? הקדוש ברוך הוא נתן לך שיער יפה, בן פורת יוסף יש לך שיער הכי יפה בעולם, בן פורת יוסף, את לא צריכה ספרית, את יש לך החלקה יפנית מגיל 12. בן פורת יוסף את מוחלקת. בעלך אוהב את זה, השתבח שם מולד. אבל מה, כולם צריכים לאהוב את זה? מה זה אומר? שאם כולם יאהבו את זה, השם אוהב את זה? השם נתן לך שבעלך ייהנה מזה. שבעלך יאהב את זה. אם רק בעלך ייהנה מזה ויאהב את זה, השם אוהב את זה. איפה זה כתוב בתורה? קדוש ברוך הוא ציווה את עם ישראל, אתם בונים בתים, תבנו. בתנאי שאתה לא תציץ לחבר שלך לבית שלו, ועוד תנאי שאשתו יוצאת מהבית, שהבית שלך לא יהיה עם פתח ליציאה של הבית של הבית של החבר שלך. זאת אומרת, אם אתה בונה בית והפתח כאן, החבר שלך בונה בית שלא יהיה הפתח כאן. שיהיה הפתח כאן. למה? שאם אשתו תצא מהבית קצת לא מוכנה, או קצת לא צנועה, או סתם לתלות כביסה, שלא יהיה מצב שהיא תיפול בחוסר צניעות. כי קדושים אתם, ישראל. אתה פעם חשבת על זה? אני עושה מהלך, השם אוהב את זה? אני דיברתי עכשיו משהו, השם אוהב את זה? מכרתי למישהו משהו, השם אוהב את זה? עזרתי למישהו מה שעזרתי, השם אוהב את זה? מאיפה אני יודע, רבנו, תראה, זה מצליח לי. בדוק בספרים. בדוק, תקרא את התורה, תלמד את התורה. רש"י אומר, הרב וולבה כותב, מי שלא למד את התורה עם פירושים של רש"י, והרמב"ן, הוא לא יכול להתחיל בכלל לדרוש ברבים. מה אתה מתחיל לדבר? אתה ישר מתחיל לדבר, מה? אתה מדבר שטויות, אתה יודע מה אתה מדבר? יש מינימום לפני שאתה מתחיל לדבר. ללמוד גמרא עם, כן, תוספות, רש"י על המקום. אתה לומד עכשיו, לפחות התנ"ך, תורה, בסדר? גם נביאים כתובים כנראה כבד עליך, אבל למדת את התורה, לפחות למדת את המוסר מהתורה, הרב וולבה כותב את זה, בעלי שור. את עכשיו יושבת קופת חולים, מגיעה אישה זקנה. היא לא מבינה תור, הזמנתי תור, הם מהזקנים, אני הגעתי, אני נכנסת. אני, יש לי את ה... כן, זה לא כמו היום, הוא בא דקה אחרי, יש לי מספר. הזמנה מראש, הוא היום, איך זה נקרא, פטור מתור. אומרת לזקנה, סליחה, עם כל הכבוד, היא אומרת, לציפורן של 80 סנטים, עם כל הכבוד, זה שאת יושבת פה, זה לא אומר שזה התור שלך, זה התור שלי. היא חצופה, אישה זקנה. גם אם זה התור שלך ולא שלה, היא מבוגרת. נו, ואם תיכנסי עכשיו, ונכנסת בזמן של התור שלך, את, עם הצדק איתך. זמן תור, הגיע תור, הגיע זמן, נכנסת. בסדר, השם אוהב את זה? השם לא אוהב את זה. רבותיי, אור עקיבא, כדי לדעת מה השם אוהב, צריך ללמוד תורה. למה אורי, למה ויטליק הזמין אותי היום? אתם יודעים למה? בואו אני אגלה לכם סוד. סוד שאולי חלקכם, חברים שלהם יודעים, מי שלא, שידע. הם ביקשו ממני, לא מתערבים לרב במה הוא בוחר בנושא. שיבחר איזשהו נושא שהוא רוצה. רק שיגרום לאנשים להיות יותר טובים אחד לשני. שיתקרבו יותר לקדוש ברוך הוא. זו הייתה הבקשה שלהם. זה מה שהם ביקשו. הם לא אמרו על מה אני אדבר, על מה לא אדבר. רק אם אפשר שהחבר'ה הצעירים ילמדו שצריך להיות בחיים בן אדם, להיות קרוב להשם, לכבד אחד את השני, גרום להם שסוף סוף יכבדו, יאהבו, יהיו אנשים, יהיו בני אדם. היום המחמאה הכי גדולה, לא איזה יופי, אני רונן. אני, הבן שלי השתבח שמו להציץ, אני לא אומר לו איזה יופי הציצית, איזה יופי לא. המחמאה הכי גדולה שהוא יכול לקבל ממני, התנהגת יפה. אתה בן אדם, אני גאה בך, איזה הכרת הטוב. זה המחמאה הכי גדולה בעולם, תזכרו את זה. זה המחמאה הכי גדולה בעולם. ויטלי, כמו אתה רוצה לצאת מהשיעור הזה היום מחוזק במשהו? מחוזק במשהו, אחי היקר. ואורי, שאיתך ביחד, תחזקו בדבר אחד. הלוואי והמחמאה עליכם תהיה תמיד, איזה בן אדם טוב הוא. איך הוא עזר לי? איזה בן אדם. אני אומר לכם, יש לי מטרה אחת בעולם, אני שמתי את המטרה כבר הרבה זמן. שלא משנה מה אני עושה, שהשם יאהב את זה. אולי אני אוהב קצת דברים שונים, אולי קצת אני אוהב דברים אחרים, אולי אני מבין אחרת.
אבל איך אומרים? מה אני מבין זה לא אני מבין. מה הוא מבין אני רוצה להבין. שם אוהב את זה? שימו לכם מטרה אחרי השיעור הזה, אור עקיבא. השם אוהב את זה? השם אוהב את השיעור הזה? אני מאמין שכן. למה? מה נאמר? רצה הקדוש ברוך הוא, הנה הוא רוצה את זה, להגדיל תורה ולהדיר. הקדוש ברוך הוא רוצה שנגדיל תורה. אני יוצא מהבית כל יום שאני מכין שיעור. אני אומר, אחרי שדיברתי את השיעור הזה, השם אהב את זה? מה, השם רוצה את זה? יצא טוב מזה? אם כן, שתבח שם מולד. אם לא, חבל. סתם בזבזתי שעתיים. אני כל כך שמחתי שראיתי את ה... שרבי אברהם הראה לי מה הם רוצים בשיעור, אנחנו רוצים דבר אחד, שהחבר'ה באור עקיבא, לא משנה מי יגיע, כמה יגיע, שיתעוררו לתשובה, למעשים טובים, להיות אנשים טובים, שיכבדו אחד את השני, שיתקרבו להשם, שסוף סוף יהיה קצת נחת בה, נחת. אני שמחתי, זה עשה לי שמחה. כי אמרתי, אחרי השיעור הזה נלמד קודם כל מה השם רוצה. כי השם רוצה שנהיה בני אדם. הרב אלחנן וסרמן אומר, כל הצרות שיש בעולם הזה למטה, זה כי התנהגנו למטה לא יפה אחד לשני. כל מה שהתנהגנו לא יפה אליו, זה אחרי 120. ככה כותב רבי אלחנן וסרמן, שם ינקום דמו. הוא אומר, אורי, כל הבעיות שיש פה למטה, זה לא בינינו לבין השם. זה אני והוא נסתדר, אומר השם, תבואו אחרי 120, אני כבר אתן לכם גן עדן, גיהנום, עולם הבא, לא עולם הבא, זה אני... אני פה למטה, זה בתנאי... למטה זה תנאי אחד. למטה זה למטה, כמו שאתה שומע. בלמטה זה לפי הלמטה. איך התנהגת פה למטה? זהו. אז אותה גברת, שלא שכחתי ממנה, היא התחזקה מאוד מאוד מאוד, באה לשיעורים ככה, הזמינה שיעורים, הייתה ממש רודפת אחרי התשובה. ונולד לה בן, ויש פדיון הבן, ופדיון הבן צריך הרבה לברך על פדיון הבן. והיא שומרת סוד בלב שבעלה לא יודע, כי היא חוזרת בתשובה. ומסתבר שלפני שהיא חזרה בתשובה, היא לא הייתה שמורה. עד כדי כך שהיא הייתה מעוברת ועברה הפלה. והיא שואלת את מרן הקדוש הגאון זצ"ל הרב עובדיה, האם אני צריכה להגיד לבעלי שלא יהיה ברכה לבטלה? מה אני עושה? אם אני אומרת, איזה בושה! אבל אם אני לא אומרת, יזכירו את שם השם לשווא! לא, תישא את שם השם לשווא! כתב לה מרן עובדיה, אני מצווה עלייך, ואוי לך! אם תפתחי את הפה על מה שהיה, תעשו פדיון הבן עם כל הברכות שצריך. ברכה והצלחה. לא! הרב עד ימה ידע, יש דבר אחד שהקדוש ברוך הוא שונא, שאנחנו מביישים אחד את השני. ואם אני אגרום לה להתבייש או שהיא תתבייש, אני צריך להתבייש בעצמי. מה הרב ענה? על מה הוא חושב? הוא סול, בוא נהיה גבריים! פנשי פניאתי, ככה צריך להיות. לא, אין פניאתי, אין אוסול. יש אוסול אחד, השם. מה השם רוצה, זה מה יהיה. השם אוהב את זה, זה מה יהיה. נולד לך בן, שעה טובה. ננאי, ננאי, הסתבך, שם, יופי. עכשיו אתה עושה ברית מילה. השם אוהב את הברית מילה? השם אוהב ברית מילה? מה בטח, איפה כתוב? ביום השמיני, בשר אורלה, נכון, צריך להוריד את האורלה. השם אוהב את זה אני עושה. ובברית אשתו מגיעה, חשוף. ועוד השתבח שמו מחמירה, רוקדת עם כל החברים של בעלה. ככה. ממש, עם כוס, וודקה, רדבול. השם אוהב את זה. השם אומר, זה השועל שיוצא מקודש הקודשים. הבאתי לך ברית,
הבאתי לך בן, הבאתי לך זכות, ואתה ביום הכי קדוש עושה לי חפלה, דיסקוטק וברים. השירותים במקום להוציא פסולת, הפכו להיות מכניסים פסולת דרך האף. זה כבר לא שירותים היום בבתי, זה כבר לא שירותים. זה כבר מקומות של להסניף ולהריח ולעשות. זה מה? זה אירוע? זה כדת משה וישראל? זה אפילו לא כדת ישו הנוצרי. אשתך רוקדת מול החבר שלך, קופצת מול חברים שלך, נוגעת בכל החברים שלך. זה רצון השם? בשביל זה הבאתי לך אישה? כדי שכולם ירקידו אותה ויקפצו איתה ויגעו בה ויראו לה ובסוף ייגעו בה? זה דת משה? זה הרי השועל הטמא שיוצא מהקודש. עד מתי, אומר אליהו הנביא, אתם פוסחים על שני הסעיפים? מצד אחד את הולכת לכותל, מצד שני את מצטלמת עם חבר שלך בנידה, הוא לא בעלך, מול הכותל. את באת לכותל, המקום הקדוש, ואת עושה דבר טמא. אם הגענו לדור כזה, חבר'ה, זה מצער, זה כואב איטלי, קרוב שלי, זה כואב איטלי. אבל אם הגענו לדור הזה, גם צריך לשמוח. שאנחנו נתקדש, שאנחנו לא נהיה טמאים, שאנחנו לא נהיה שועל מה שיוצא מהקודש קודשים, שנהיה הכשר, שנחכה שהשם יכניס אותנו לקודש. הטמאים רצים לקודש. הכשרים ימתינו, יישארו כשרים, השם יכניס אותם לקודש. אמא עושה ברית מילה, זכית לבן. איך את באה? תתלבשי, תתלבשי צנוע. תתנהגי יפה. נתתי לך מתנה. הבאתי לך בן שיגיע לבר מצווה. אתמול הייתי בגדרה, ישבתי מול אבא, היו מאות אנשים. ישבתי מול אבא שקבר ילדה קטנה. בתשע עשר. שיעור לפני זה הייתי מאות אנשים בת ים. הורים שהבן שלהם בן 25, הרופאים נתנו לו חודש לחיות. לוי, מי שיכול להבטיח לך מתי אתה תלך מכאן? אז אם הגעת לאיזה יעד שמח שהשם ציווה שתשמח, אתה מצייר את הקדוש ברוך הוא, לא הבנתי אותך. לא הבנתי, אומר השם. אני ציווי אתכם לעשות בר מצווה. מה זה בר מצווה? בר מצווה זה הכנס את הבן שלך למצוות. ואת עושה אירוע באיזה אולם, מביא מלאכ... הבן שלך ביום של הבר מצווה רוקד עם מלאכיות בעירום. עם זה המצווה שאליה התכוונו. את עושה חתונה, השם זיכה אותך לבעל צדיק, לבעל טוב, לבעל מתאים לך בול. מהשם אישה לאיש. עזרי מאי עם השם. העזר מהשם. האישה זה מהשם. זיכית אותך לבעל. את בחתונה שלך לא מתביישת. בזכות החתונה, הבאתי לך מתנה בעל. ואת גורמת שיהיו שם אנשים שיגעו אחד בשני, ישבו אחד עם השני, ידברו אחד עם השני. זה מה את מחזירה לי? שואל, הבאתי לך קודש. בר מצווה זה קודש, ברית זה קודש, חלקה זה קודש, חופה זה קודש. כל האירועים שהשם ציווה אותנו. ברית, חלקה, בר מצווה, חתונה. כל זה השם ציווה אותנו, כדת משה וישראל. קודש! את הברית הפכנו לחפלה עם זמרים שבאים, שרים, וכולם רוקדים, שותים, משתכרים, נוגעים, בוגדים, עושים דוסה באף. זה הברית. חלקה, האמא באה ערומה עם בגד ים לרשב"י. זה חלקה. בר מצווה, במקום להכניס אותו למצוות, לקשור אותו בתפילין בבוקר, עלייה לתורה. היא מחכה למסעדה, יושבת עם החברים של בעלה, בזוג, בזוג הרק, נעשה שוטים. את צריכה שוט לראש. החתונה נהייתה היום גועל נפש, בר ודיסקוטק, אירוע לכל דבר זה. זה לא אירוע, זה גועל נפש. אומר השם, ציוויתי אתכם לשמוח. ואתם ביום שאתם שמחים, אתם גורמים לי לבכות.
אתם יודעים מה זה? אומר המדרש, זה כמו אבא שאסף כל ימי חייו לבנות בית לבנו, והגיע למסקנה שאינו יכול לבנותו עד הסוף. הלך, אומר המדרש, מחר את שלו. אמר לו בחנוכה את בני, הכל עשתי למענך, אפילו את שלי מחרתי למענך. כי כך נוהג אבא לבנו. מוכר, אבל לבנו. נותן את הכסף, עושה למען בנו. אומר המדרש, אך אומר לו בצאתו, בני, בית לא נשאר לי. אך האם אוכל לדור באיזה חדר בביתך? אתה יכול לתת לי חדר, אני, היה לי בית, שני חדרים, סלון. לך בניתי ארמון, שבע חדרים, שיהיה לך. מכרתי את שלי בשבילך, רק דבר אחד, אתה יכול לתת לי חדר? אומר לו הבן אבא, בנית לי, לא לך, צא. לי בנית, לא לך. הקדוש ברוך הוא הביא לך בעל, תשמרי עליו. אל תשלחי אותו לאירוע מעורב, שישב עם כל החברות ועם כל הנשים, ויראה אותם. לא, קיבלת אישה מהשם, שמור עליה. השם עשה לך שמחה, ברית מילה, איזה ברית אתה עושה? שכולם מתערבבים, שכולם ביחד יושבים, נוגעים, צוחקים, פלרטטים, קורצים, נוגעים נגיעות אסורות, בשביל זה הבאתי לך שמחה. הבאתי לך בר מצווה, אתה היום מברך על הבן שלך, ברוך שפטרנו מעונשו של זה, ואתה מכניס את הבן שלך לכל העונשים הגדולים. ככה עושים אירוע? זה דת משה וישראל? זה שואל שיוצא מהקודש. זה לא אוהב את זה השם. אחרי השיעור הזה אני רוצה להגיד לכם, גם למי שזה היה שיעור פעם ראשונה בחייו, שזה ההתחלה של כל השיעורים שלו עד סוף ימיו. כי השיעור הזה בא ללמד אותנו דבר אחד. האם השם אוהב את מה שאני עושה? השם אוהב את איך שאני מתלבש ומדבר? השם אוהב את זה שאני מוותר? השם אוהב את זה? תלמד תורה, אל תלמד מכל אחד. תלמד מאנשים שמדברים מוסר. שיש להם דוגמה אישית שהוא קודם כל בן אדם. לא מאחד שמדבר, מדבר, מדבר, והוא רק מדבר. נאה דורש, נאה מקיים. אור עקיבא, אני אוהב אתכם אהבה גדולה. היה חשוב לי להעביר נקודה אחת היום, נקודה מאוד חשובה. אתם עוד שנייה יוצאים מכאן, הולכים לדבר אחד עם השני. הולכים לצלצל, לראות. לגעת, לשמוע, לישון, לקום בבוקר, להתחיל לעשות, לעבוד, לצאת, לבלות, לנסוע. אני לא יודע מה אתם הולכים לעשות. אני רוצה שתתחילו לדעת במה שאני עושה. האם השם אוהב את זה? כי הבטחת השם כזאת, שמי שיעשה את רצונו יתברך, המשנה אומרת, רוצה שהשם יעשה את רצונך? תבטל את רצונך מפני רצונו. שהוא יבטל רצונו מפני רצונך. כולם פה רוצים נחת ושלווה. אומר השם, תבטל למעני שיהיה לי נחת ממך? גם אם עכשיו אתה לא רואה שהכל טוב וקשה, בסוף אתה תראה שלטובה. איזה טובה? יהיה לך נחת ושלווה ממני. כחתן בחופתו. והרסתיך לי לעולם. והרסתיך לי בצדק ומשפט וחסד ורחמים, והרסתיך לי באמונה, וידעת את השם. נכון? אנחנו כך אומרים בתפילין? לוקחים את האצבע הזו, ומה עושים? והרסתיך. מה זה והרסתיך? הרי את מקודשת לי. הפירוש של והרסתיך, זה אני מארס אותך. גבר בבוקר שמניח את התפילין, מארס את השם אליו. אומר השם, אתה הרסת אותי? אתה לקחת אותי איתך? אתה לא שכחת אותי? אתה שימחת אותי? נשמח אותך. כחתן. איזה אותיות זה חתן? נחת. כל מי שאין לו נחת, סימן שהוא לא חתן. רוצה שיתחלך עליך נחת? תהיה חתן טוב. חרשו? איזה שעה של מים. עכשיו נזכרת להגיד להם את השיעור דרך תורה. טוב שלא עוד דקה אני יוצא מפה, יאללה. אור עקיבא, מה הולך פה? אור עקיבא, קהל קדוש, אני מקווה שאורי וויטליק שמחתם בשיעור הזה.
איך היה שיעור? כן? ברוך השם. אור עקיבא, אני מודה לכם שהייתם בשיעור שלי. אני מודה לכם שנשארתם, שמעתם, הקשבתם, הייתם. יש לי פה חברים, חברי ילדות שגדלו איתי, שיחקו איתי ביחד כדורגל וכתרגל. יש לי אנשים פה שאני מכיר אותם מילדות, אנשים שגדלו איתי באולגה. לוי כפרה עלה, אבך של חומה, הצדיקה הזאת. זה, אם אפשר לא להתווכח עם מישהי, זה עם חומה. תתווכח עם כולם, לא עם חומה. יאללה. לוי המתוק, אח, משפחה מתוקה. השתבח שמו לעד, באמת, סירגי, אולג, באמת, כל האחים, אנשים טובים. בן פורת יוסף, לוי הזה הקטן, הקטן הזה גדול נהיה בן פורת יוסף. קהל קדוש, אור עקיבא, באמת, היה לי תענוג איתכם לראות פה אנשים שבשיעור האחרון באור עקיבא, לפני האחרון שהייתי, בנובמבר הייתי אצלהם, מהקהילה הקדושה של ההודים, השתבח שמו לעד, כמה כיף שאתם פה בשיעור שלי, כמה כיף לראות אתכם. מקווה שהתחזקנו, התחזקנו קצת. כן? התחזקנו נשים, התחזקנו קצת? אחרי השיעור הזה אני לא מבקש מכם הרבה. לכו הביתה, תתחילו לגרוס שיעורי תורה. איזה שיעורים? מוסר. מוסר, מוסר, מוסר. מוסר לדעת, השם אוהב את זה או לא? דעת קנית? מה? חסרת. תקנה דעת. אין דעת אלא תובנות, מוסר, חוכמה, בינה ודעת. אם תקנה לא יחסר לך כלום. לא תהיה חסר. גם שיחסר לך, תרגיש שיש לך. כי דעת קנית, מה חסרת? מי שקונה דעת לא חסר לו כלום. הוא יודע איך לחיות נכון. הוא יודע לא לשלם, כי על טעויות משלמים. ואם לא תעשה טעויות, לא תשלם. חרשו? שלושה דברים אורקי, ודבר ראשון, תודה לזוג המתוק הזה שיזמין אותי לכאן, מגיע להם, תודה, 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 תודה. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לאור עקיבא, אז יש לנו שני תאריכים פנויים אחרונים עד סוף עשרת ימי תשובה. שני תאריכים אחרונים פנויים. מי שרוצה לתפוס את התאריך הזה ולהזמין שיעור לאור עקיבא, לזכות הרבים, להמשיך להגדיל תורה ולהדירה, המספר להזמנת שיעור הוא 052-977-1033. אני אחזור, 052-977-1033. דבר שני, דבר שלישי, מי שרוצה לדעת מתי נהיה שוב באזור אור עקיבא, גבעת אולגה, חדרה, פרדס חנה, בנימינה, גבעת עדה, האזורים האלה שלכם, תראה את הכרמל, לא יודע אם זה התוכנה תתפוס את זה, אבל ברדיו של איזה 10 קילומטר בערך, מי שרוצה לדעת מתי יש שיעור באותו יום או יום לפני, כבר יקבל עדכון שיש שיעור יום אחרי, אפשר להירשם למספר שאני אתן לכם, תשמרו את המספר בזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם שלכם ועיר, יצרפו אתכם בכל עיר שאתם גרים. המספר להצטרפות לעדכונים הוא 050-63-222. יש לי פה את הדובר שלי, צור ילד, 63. אני אחזור על המספר שוב, 050 לעדכונים, 63-222-63. קהל קדוש, אני מודה לכם שהייתם ונשארתם, השיעור הזה כולו מוקדש ל... לעילוי נשמעת, רפואת, מה? השיעור כולו מוקדש לעילוי, קודם כל להצלחתכם, לברכתכם, לקדושתכם, לטהרתכם. ולהבדיל, להבדיל, להבדיל מכל זה, להבדיל לעילוי נשמעת, שזה יהיה לעילוי נשמתו השיעור הזה של... שמאי בן אלישבע. אנטולי בן לידיה. לרפואת כל חולי עמו ישראל, ולרפואת אבא של שלומי אליהו בן רחל, ולרפואת הבחור המתוק שאתמול דרשנו בת ים בשבילו, ולכל חולי עמו ישראל, אמן ואמן. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות, שמברך אתכם, האברכים שנמצאים כאן, התלמידי ישיבות, התלמידי חכמים הצעירים, שעליכם עומד העולם, ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש בכל זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.